אם כשתהיה לך בעיה, תחשבי שאין פתרון, את תהיי ממש מושפלת. לדוגמה. כי את כאילו מרגישה חוסר אונים. תראי, נגיד לדוגמה שאת רעבה. רעבה. אם את יודעת שיש אוכל במקרר, את אומרת אני רעבה, את הולכת לאכול. עכשיו, שאת רעבה לא נעים לך, אבל את יודעת שטוב, אני אגיד שאני רעבה, אני הולך לאכול. אבל אם את יודעת שאין במקרר אוכל, אז הרבה פעמים את אומרת, אני לא רעבה. פשוט לא רעבה. ואז פתאום מישהו מביא אוכל הביתה, ואת אומרת, או, כמה אני רוצה לאכול. רגע, אבל אמרת שאת לא רעבה. אמרתי שאני לא רעבה, כי חשבתי שאין אוכל. מבינה? מה שאני בא לומר, הבן אדם מפחד להיות בחוויה שהוא לא יודע. בפרט, אם כשהיית ילדה, תראי, כשהיית ילדה קטנה, בת 3, וקרה משהו בעולם, את שאלת את אמא שלך, למה זה קורה? אז היא סיפרה לך איזה סיפור. עכשיו, השאלה הזאת ששאלת אותה למה זה קורה, את לא קיבלת תשובה עד היום, דרך אגב. זה לא שפתאום עכשיו מצאת את התשובה. רק תדחיקו לך את השאלה. כאילו, לא, אל תשאלי יותר את השאלה, לא משנה. עכשיו, השאלות האלה קיימות, אלא מה? שאת כל כך הרבה ניסית למצוא תשובה ולא מצאת, שאת גם מפחדת לשאול עוד פעם. אני לא יודע, אם לשאול עוד פעם, אני כבר נכנסת לטראומה, ללחץ, שאני כל כך הרבה ניסיתי ולא הצלחתי. את מבינה מה אני מנסה לומר? עכשיו, ומה הפתרון? אני כבר אסביר את הפתרון, ואחר כך נחזור על זה מההתחלה. ומה הפתרון? הפתרון הוא שככל שאת באה לפה יותר, מבינה יותר, אז זה מאפשר לך להיות מסוגלת להודות בחסרונות. את לא מתכחשת לחסרונות. את מסוגלת להכיל את הרע. לא להתעלם ממנו. להסתכל עליו, להגיד הוא רע, ולהיות, ואפילו לסבול ממנו, בסדר? עכשיו, ברגע שאת מגדילה את היכולת שלך להרגיש רע, זה יאפשר לך להיות מסוגלת לשאול שאלות. כי מה שקורה אצלך זה שאת מפחדת לשאול שאלות בגלל שאת לא רוצה להיות בחוויה שאת לא יודעת, בפרט שאלות שכבר כל החיים חיפשת ולא מצאת, אז לא נעים לך לשאול שאלות. אבל ככל שאת יותר ויותר ויותר מתרגלת את ההבנה הזאת, זה מאפשר לך גם להיות בשאלות וגם להיות ברוגע. ואז כשאת יכולה גם שאלות וגם רוגע, אז יותר, אז פתאום את תגידי, אה, הנה יש לי שאלה כזאת וכזאת וכזאת. מה הבנת, תסבירי? סדר, סדר. הנה, יפה, היא כבר אמרה שיש משהו שהיא לא הבינה. כן. שאלה כמה זה מפריע. שלא יפריע לה. רק אמרה שזה לא מבינה, זה מספיק טוב. אוקיי. מה כן הבנת? כנראה יש לי שאלות שאני מדחיקה אותן. למה כנראה? עובדתית. למה כנראה? נכון או לא נכון? נכון, יש לו שולחן? כן. לא כנראה, יש פה שולחן, אוקיי? עכשיו, באותו חוק, הבנה שיש שולחן, יש שאלות. זה לא כנראה יש שאלות, עובדתית יש שאלות, כי אם יש לך אחר כך הבנה יותר גדולה, זאת אומרת, שאולי לך קודם שאלות, זה לא כנראה יש לי שאלות. עכשיו, למה אומרת כנראה יש לי שאלות? גם בגלל שאת לא בטוחה, וגם בגלל שאת מפחדת להגיד שיש לך שאלות. שזה בדיוק מה שאני מנסה להסביר. אני פעם כן שאלתי שאלות. כאילו, היה חשוב לי... לא משנה, גם אם שאלת, גם אם נגיד, ישב פה, ושאלת 300 שאלות. אז נגמר לך. זאת אומרת ש-300 שאלות מסוימות, חשבת שתקבלי תשובה, אז לא פחדת לשאול. אבל לגעת למקום מסוים, שאת מפחדת, יכול להיות שכבר השגת משהו, כאילו קיבלת כבר איזה שקט נפשי, את מפחדת עכשיו להתחיל לשאול את השאלות הבאמת עמוקות. את אומרת, אם אני אשאל את השאלות, זה יכניס אותי לפלונטרים, יכניס אותי לתסבוכות. זאת אומרת, מה, עד שצלחתי להירגע, עכשיו אני אשאל שאלות, ואני משוגעת. יכול להיות מלא שיקולים. יכול להיות שזה נכון. אבל איך אני יוצאת מזה? אני לא יודעת... קודם כל עובדתית, קודם כל עובדתית. האם יש לך שאלות? עובדתית. בוא, לפי החוקיות שיש שולחן. אני הבנתי משהו בראש, שגם יש שולחן, אבל גם אין שולחן, וגם אין... לא, לא, נכון, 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 אבל מאותו פרספקטיבה שיש. כאילו משהו שבראש, אני אתהפך, אני לא אתהפך להגיד לך. אני לא מבינה לגמרי, אני חוקרת מה שאני בדק, מה שהבנתי. אוקיי. אבל אני, כבר אין יותר שאלות, אני מבינה שהכל יכול להיות.
בקונפליקט, אני לא יודעת להגיד לך, אבל הבנתי, אני לא 100% בזה. הבנתי, כן, אבל כי אם היית בזה 100%, לא היה אפשר לחדש לך, לא היית אומר, אתה עכשיו הבנתי יותר טוב. למרות שמה שאני עכשיו גם לא נכון. אבל בעיקרון, החוויה שאת חווה, הנה, פתאום הבנתי יותר טוב, זה אומר שקודם לא היית לגמרי בהבנה. נכון, לא, זה לפני שבוע כמה. את יכולה להגיד משהו אחר, את יכולה להגיד שבאופן כללי אין לי שאלות. באופן כללי הבנתי שזה גם וגם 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 וגם, אין לי שאלות. אבל באופן פרטי יש לי שאלות. למה ככה ולמה ככה, ואיך זה מסתדר עם זה, ואיך זה מסתדר עם זה, והאם זה מסתדר עם זה? לא, אין לי. תן לי דוגמה. אז איך את פתאום מבינה יותר טוב? לא, אני הבנתי משהו לפני שבוע, ואני עכשיו בודקת את זה. אני לא יודעת, אני לא יודעת, אני באמת... איזה שאלה יכולה להיות לי? למה עשיתי את זה? אין לי את השאלות האלה. למה אני עושה? למה את עושה? יש לך תשובה? לא, אין לי. מה, זה שאלה? לא, אבל אין לי שאלה כבר לזה. למה אין לך שאלה? היא כבר שאלה לי את השאלה הזאת הרבה פעמים, ולא קיבלתי תשובה, אני לא יודעת. אז אומר שיש לך שאלה. רק תשים לב שהיא מתחילה. אבל אני לא שואלת אותה כבר. מה אמרת? למה את לא שואלת אותה? כי הבנתי שהכל זה... זה בסדר. לא, רק את לא יודעת. כן, אין לי תשובה, אני לא יודעת. נכון, יש לי תשובה שאני לא יודעת. בחוויה שלך יש אני לא יודעת. נכון, אבל כאילו גם הבנתי שאין מה לשאול כאן אפילו. לא מנה מה הבנת, בתוכך. עכשיו נגיד את מישהו מקלל אותך. כן. למה הוא מקלל אותך? זה מתאים לך שהוא מקלל אותך? לא. למה זה מתאים לך? אולי אני אסכים. לא אפריע לך, נכון, נכון. ואם הוא ייתן לך פרחים, את תרגישי אותו דבר. נכון, אם הוא יקלל אותך, לא אכפת לך. ואם הוא ייתן לך פרחים, אותו דבר, אתה יודע מה אכפת לי. אותו דבר. אני הבנתי שכל דבר זה אפשרות, שיש אפשרות כזאת וכזאת. יכול להיות שאולי אם יקללו אותי, אולי זה כן ישפיע עליי. אבל בטוחים מה שעומק יודע שזה לא משנה. אולי כולו אני אסכים איתו, נגיד מי שגיד לי שאת מטומטמת. אני גם מטומטמת, ואני גם לא מטומטמת. כאילו הבנתי שאני... שזה הכל, אני לא יודעת... אני מבין מה את אומרת. היא אומרת, היא, מה שקורה אצלה, בגלל שהיא כבר הבינה שהכל אחד, לדוגמה, אז היא כבר לא נמצאת בקונפליקט. תוראים לה את משוגעת, אבל נכון, היא גם משוגעת. יש סיבה, נכון, יש סיבה, אין סיבה, נכון, גם אין סיבה, גם יש סיבה, גם אין סיבה, שניהם נכונים. זה נכון? מה שאת אומרת עכשיו זה נכון, מהצד שאת מבינה שהכל אחד, הכל זה, הכל זה, הכל זה, אין לי שאלה. אבל הידיעה הזאת לא ממלאת אותך עד הסוף. איך אני יודע? כי עובדה שאת לפעמים אומרת, לפעמים את אומרת, תראה, אין לי שאלה כי הכל נכון, ולפעמים את אומרת, אין לי שאלה כי שאלתי ולא קיבלתי תשובה, אז אני לא יודעת. כאילו, את לפעמים נמצאת באין לי שאלה, כי שניהם נכונים, לפעמים את אומרת, אין לי שאלה, כי לא יודעת, כי לא מצאתי תשובה, אז אני לא שואלת יותר. עובדתית זה נכון? בחוויה שלך, בחוויה שלך. זה ששאלתי זה היה לפני השבוע, שהייתי שואלת שאלות. לא, תפסידי לשבוע, לפני שבועיים, לא התחדש, לפני שבועיים, לא התחדש. לא, תמיד מתחדש, אבל לפני שבוע כאילו התחדש משהו מאוד חזק, שפתאום הבנתי. שזה הכל, שאני גם מטומטמת וגם לא, ואין הבדל ביניהם. הבנתי את זה לפני שבוע. הבנתי את זה לפני שבוע. עכשיו הבנתי את זה גם קודם, לא משנה. לא, אז אני לא הבנתי את זה. אז למה לא, אז מה לא הבנת? אז עוד שאלתי, עוד היה אכפת לי איך לשאול שאלות, איך זה... עוד לא תפסתי את העניין, פתאום לפני השבוע וחצי, פתאום כאילו כן הבנתי ש... אני אפילו מה לשאול, כי זה הכל. בואי נראה אם תצליחי להבין אותי. תקשיבי. Okay. אם לפני שבוע וחצי הבנת משהו, הבנת אותו בגלל שנתתי לך מידע, בגלל שקיבלת מידע מסוים. כאילו הבנת משהו, ואז הבנת מה שהבנת. עכשיו, כדי להגיע לידיעה הזאת,
יש שאלה שמובילה לידיעה הזאת. לדוגמה, ואז גיליתי שככה וככה, ומאז הבנתי שקרה וככה. אבל יש איזו שאלה שיכולה, שאם היית שואלת אותה לפני שלושה חודשים, אז השאלה הייתה מביאה לך את התשובה, ואז היית מגיעה להבנה הזאת קודם. יש כאילו, מה שהבנת, זה היה בעקבות מידע מסוים. עכשיו הבנתי, הנה ראיתי, מה ראיתי? עכשיו, למה ראית? כי הסתכלת. עכשיו, המידע הזה היה קיים גם קודם. נכון, אבל לא הסתכלת. ולמה לא הבנת אותו? כי לא הסתכלת, לא היית מוכנה להודות שאת לא מבינה אותו. זה בא לי פתאום, אני לא יודעת, אפילו לא יודעת אם אני עשיתי משהו. תקשיבי, עובדתית, ישבת על הכיסא, שמעת הרצאה, ופתאום הבנת. לא משנה, הקשבת, היית, לא משנה. פה ישבת? לא, זה היה בבית בבוקר, ישבתי, פתאום אני לא יודעת מה קרה, פתאום הבנתי, אפילו לא עשיתי כלום. יפה, לא, זה לא שלא עשית כלום, המוח שלך חשב על משהו, המוח שלך חשב על משהו, ופתאום... כן, אז כבר שמונה חודשים אני שומעת מה שאמרת, ולא הבנתי, הבנתי. זה אני מסכים איתך, אבל הקטע הוא שאת חשבת שנגמר לך כל השאלות. לא, לפני זה לא. לפני זה היו לי הרבה שאלות. איך להגיע לזה? מה זה אמת? מה זה... אני אסביר לך עוד פעם. לפני שבוע וחצי הגעת להבנה. זה אומר שלפני שבועיים היה לך חוסר הבנה. נכון. אז למה לא ביטאת אותו? למה?